הסט הזה, יש כזה, בדיוק אותו דבר בצבע של הקופסה, נראה ככה, אבל יש לו עוד 10. פה יש 10 חתיכות, יש אחד עם 20. עכשיו יש אחד גם כזה של 10 חתיכות, שעולה 70-80 שקל. זה עלה 30 שקל. וכנראה שהמחיר הוא לא סתם. אפשר לראות שהוא ממש השתפשף כזה. ברמה... אני פתחתי אותו בסך הכל בורג 10. בורג 8, סליחה. וגם בורג 10. ממש נשחק כאילו... עכשיו אי אפשר להגיד שזה הצבע, זה רק הצבע. זה לא אמור להיות ככה, כי אני הרגשתי שהוא מחליק. פתאום הוא התחיל לאחל, כאילו האחיזה שלו הייתה פחות טובה. בקיצור, זה כנראה שזה לא סתם. זה שזה בצבע שחור זה לא אומר כלום. בדרך כלל שחור זה מחוזק יותר. יכול להיות שהחומר הזה כביכול באופן יחסי לחומרים ממש זולים ופשוטים, אולי כאילו בהגדרות שלהם. אז אבל עדיין הציפוי הזה של הצבע לא יודע, בכלל לא הרגיש לי חזק. הברגות האלה זה אחלה כלי. מה שטוב בו זה הגישה שהוא יכול להיכנס למקומות צרים ובכל מיני זוויות כאלה ואחרות, ומה שטוב בו שיש לו כוח, יש לו כוח חזק, אבל זה לא בעצם ראצ'ט. זה לא ראצ'ט כמו זה. זה בעצם כמו ראצ'ט, יש לו את התכונה שאפשר להחזיר אותו לסובב. זה מברגה חמודה, ממש שימושית, מפתח רטיטה, דיסק, פוטר, ראש כזה. זה בעצם הקדחה כאילו. זה פטישון, זה כבר למעשה זה כמו מקדחה יותר חזקה, לקירות יותר עבים, קירות יותר קשיחים. זה מפתח לבוקסות, לברגים חזקים יותר, במקומות שצריך יותר יפה לכוח. למרות שגם זה יכול לפתוח את הגלגלים של הרכב, אבל הוא יותר יתאמץ. וזהו, זה מברגת אימפקט רגילה. עכשיו הסוללות האלה, זה כמובן חיקוי של מקיטה, זה מאלי אקספרס. הן חמודות, זה נראות יפות. יש לי גם את המתן, אחד השקיות שם. ועכשיו מה הקטע? צריך לראות באלי אקספרס את התגובות של האנשים לגבי הזמן שימוש בסוללה עד שהיא נגמרת, כי אני חיברתי אותה לדיסק והיא נגמרה די מהר, לעומת סוללה מקורית שהשתמשתי בדיסק שנשארה הרבה יותר זמן. אז בקיצור, זה אמנם רשום פה 6,000 אמפר, אבל סתם נגמר הרבה יותר מהר. דבר שימושי זה ממש שימושי, זה מתחבר לסוללה ועושה אחלה אור. אם אתם רוצים לראות, אני אחבר אותו. אפשר לראות את האור שהוא עושה, יש לו פה שתי דרגות, עכשיו הוא על דרגה 2. ממש חזק, ממש אחלה לעבודות בשטח, לעבודה על הרכב. זה ג'ק חשמלי, מתחבר למצד של הרכב או למצבר, הוא מרים עד 5 טון. השתמשתי בו, יש לי סרטון שלו בערוץ, אולי אני אעשה עליו עוד סרטון. זה המתן מקיטה, חיקוי, כמובן לא מקורי, מאלי אקספרס, והוא עובד אחלה. הסוללות האלה, זה הסוללות שהגיעו עם המפתח הברגים הזה. הגיע במזוודה, ומה ששונה בהם שההטענה שלהם זה עם כבל. זה לא עם מתן מתקן כזה שמחברים אליו, כמו זה, אלא
בעצם זה המתן. רגע. הוא מתחבא פה איפשהו. הנה זהו. בקיצור, אבל יש באלי אקספרס מברגות שקונים אותם בסט, מברגה עם בטריות, ויש שם מתן בשביל הסוללות האלה. למה? כי הסוללה הזאתי היא לא כמו הסוללה הזאתי. היא לא כמו אלה. אלה קניתי אותם בנפרד מאלי אקספרס, והם יש להם פה את החלק הצהוב הזה. כאן אין. מה שקורה שאת הסוללה הזאת אי אפשר לחבר על המתן. המתן שם שהראיתי שהוא חיקוי של מקיטה. יש לי מתן של מקיטה. אז אם רוצים להטעין את הסוללה הזאת במתן לא כבל, כמו שזה מגיע, אז יש מתן באלי אקספרס לסוג הזה של המטריות. זה בוקים 6 טון, זה 3. אני אעשה להם גם סרטון בהמשך. זה ג'ק של קשקו שקניתי, גם אעשה סרטון בהמשך. יש לי עוד בוקים. זה של רויר וזה של קשקו. יש לי על שתיהם ביקורות. בעיקרון אני מעדיף יותר של הרויר. של הקשקו יש להם קצת ביקורת. למרות שברור שאפשר להשתמש בהם, כן? אם זה משווק וזה, זה אומר שזה תקני וכו'. קיצור, יש לי כל מיני סטים שאני רוצה לעשות סרטון. זה סט מקבצים של קפיצים שרציתי לקנות הרבה זמן, בסוף סוף קניתי אותם. מה שטוב בזה שזה בעצם נינל על הכריכות של הקפיץ בורג. זה בעצם נינל עליו, וזה כאילו הרבה יותר בטוח מאשר המקבץ הסטנדרטי שהוא כזה, יש עליו כמו שן אחת מלמעלה, שן אחת מלמטה. פשוט אתה עם המברגה, אתה סוגר כל פעם קצת. שם כמובן אנשים משתמשים בזה וזה משתמשים כאילו בסדר. אבל פה זה יותר בטוח כי זה נועל את זה, ולא רק זה. יש פה כמו כזה חצי ירח, שדרך אגב זה נפתח. זה יוצא החוצה. זה בסוג של נעילה. עכשיו אני עוד לא השתמשתי איתם, כשאני אשתמש בסט הזה אני אעשה סרטון. דבר נוסף, הבוקים האלה זה בוקים שלא מומלץ ואפילו לדעתי אסור לקנות אותם, אני לא יודע איך משווקים. זה סכנת נפשות. נשבר לי אחד מהרגליים. אני אנסה להראות לכם את זה, אבל אפשר לראות, הנה זה נשבר, כי בעצם מה שתופס אותו זה בסך הכל פין קטן. אני לא מתכוון לפין הזה, הפין הזה חזק, אבל בעצם צ'ק עולה ככה, אתה מחבר את הפין לפי הגובה הרצוי. הנה הפין שלו, זה כאילו סבבה הכוח של הפין הזה. כל אחד כזה יכול להרים עד 1.5 טון. הוא אמנם רשום 3 טון, אבל בסדר, יש בזה דעות, אבל לפי מה שאני יודע, כאילו בדעה הרווחת זה שזוג בוקים שרשום עליהם 3 טון, זה מתייחס לשני הבוקים ביחד, שימוש ביחד. אבל בנפרד זה כאילו 1.5 טון, אבל בדרך כלל משתמשים בבוקים ביחד. אפשר להשתמש באחד אם אתה מחליף גלגל וזה. גלגל אחד. בכל מקרה מה שנשבר זה החלק הזה. החלק הזה. הפין הקטן הזה שתופס את הרגל, לראות הוא נשבר. למה הוא נשבר? אני הבאתי את הבוקים האלה לחבר. כשהוריד את הרכב, כשהוריד עם הג'ק את הרכב, הוא הוריד אותו קצת במהירות. בעצם שחרר את הבוכנה. לא נכון שמרימים את הג'ק, מרימים ואז עכשיו הוא נעול. ואז אתה מסובב, אתה פותח, ואז בעצם כאילו הרגלית הזאת היא יורדת.
אז הוא הוריד אותה עם כל המשקל של הרכב, הוריד אותה קצת במהירות, ואז מה שקרה היא בעצם נתנה עליו לחץ מהר כזה, בום. ואז שמענו טלק, שמענו בום, נשבר וזה יצא. וזה לא אמור להיות, אם תשים נגיד בבוק כזה, אם הסיטואציה הזאת הייתה קורה בבוק כזה, זה ברור שזה לא היה שובר את השיניים של הג'ק, של הבוק הזה. אבל בסרטון אחר אני אעשה מה ההבדל באמת בין הבוקים של הקשקול אלה. בעצם יש פה לשונית שמתחברת לשיניים. רואים? לשיניים. עכשיו, קודם כל בשניהם יש להם פין נעילה נוסף לבטיחות. זה בעצם הפין נעילה, תראו. זה הפין נעילה הנוסף, חוץ מהפין הראשי שזה הלשונית. אז מה שאני בא להגיד זה פה הלשונית, הנה הלשונית, הנה. רגע, נראים את זה. הנה. זה הלשונית, היא נכנסת לתוך השיניים. אפשר לראות. זה לא מזכיר, אבל בכל מקרה. מה שאני בא להגיד זה שהלשונית היא לא נכנסת הכי עמוק לתוך השיניים, והשיניים האלה של הנה אלה, הם פחות עמוקים מהשיניים של הבוקים של רויר. רויר, או לא יודע איך אומרים את זה. הם יותר עמוקים. אז מה שקורה שהלשונית נכנסת טוב יותר. אז סתם זה מהצד אני אומר. לכן אם אני משתמש בבוק הזה, הצהוב הזה, אני תמיד שם את הלשונית הנוספת, את הפין ההבטחה נוסף. ואז כאילו יש לך גם את הלשונית הזאת וגם את הפין הנוסף. כאן אני יכול לסמוך רק על הלשונית. בעיקרון, כאילו בהרבה בוקים זה בכלל בלי הפין הנוסף. הוסיפו את זה לבטיחות נוספת. אז לכן בזה שהשיניים של המוט הזה הן עמוקות, אני יכול לסמוך על זה יותר. כמובן שגם בזה אני אשים את הפין הזה, שם שיהיה לבטיחות. עכשיו זה בכלל עולם אחר, זה ג'ק של 6 טון, נראה הרבה יותר מסיבי. אפשר לראות גם את הריתוחים הרבה יותר, יש פה גם את הפלח הזה שמחבר בין הרגליים, שזה בכלל נראה ליגה אחרת, אבל זה יותר לרכבים מסחריים. השיניים פה גם בטח, השיניים פה גם נראות ממש טוב, לדעתי כאילו, טוב, יש פה גם פין נוסף. צריך להכניס את המצד השני, יכול להיות. כן, ככה זה נראה המצד השני. קיצור, ובהמשך נעשה גם סרטון לגבי הנוזל קרה. יש אחד ירוק ואחד אדום. אדום ורוד, עקרון אדום וורוד זה אותו דבר. לפי מה שידוע לי. בכל מקרה, נעשה את הסרטון לפני עצמו. בעצם פעם היה משתמשים במים הירוקים, והמים הוורודים סלש אדומים זה בעצם מים יותר מתקדמים עם כימיקלים שהם שומרים על הסוגי מתכות העדינות יותר שיש ברכבים החדשים, והם בעצם טובים יותר. זאת אומרת שאם יש לך רכב נגיד עד שנת 2014-2015 שזה כאילו ברוב הרכבים האלה זה מים ירוקים, אם אז אתה תשים מים ורודים זה בסדר גמור, ואתה יכול אפילו לעבור למים ורודים, לרוקן את כל המערכת ולשים מים ורודים. אבל אם יש לך רכב די חדי שבדרך כלל 99% זה מים ורודים, אסור לך להחליף מים ירוקים. ואם שמו לך בטעות מים ירוקים אחרי בטיפול תקופתי, אז ברור שזה לא חייב מיידי אם אין לך זמן או משהו כזה, אבל כן בהקדם לרוקן אותם, כי שם צריך את המים הוורודים דווקא. המים הוורודים יש להם גם חיים יותר ארוכים. לפי היצרן חליפים אותם פעם ב7, 8, 9 שנים, ומים ירוקים זה פעם ב5 שנים לפי היצרן. כמובן שאנשים מושכים עוד וזה לא הכי נורא כאילו, ויש כאלה שיגידו שזה כן נורא, אבל כל אחד עושה מה שנראה לו. קיצור, על כל כלי שיש לי פה אני רוצה לעשות סרטון בקרוב. יש לי פה כל מיני סטים, כל מיני מלא דברים קבורים פה בתוך. זה פותחני פילטר, שגם על זה אני רוצה לדבר, כי זה עשוי
מאלומיניום, והסט הזה עולה 200 שקל, יש פה איזה 22-24 פותחנים, כמו כזה בוקסות, כמו כאלה כיפות, שמכניסים כמו איזה בוקסה גדולה נקרא לזה ככה, כן? מכניסים לפילטר. ואני פחות ממליץ על הסט הזה, הוא די פשוט, יש סט של קשקו שאפשר לשים אותו גם בישראל, פה בארץ, ב-350 שקל, והוא הרבה יותר איכותי, הוא עשוי עם ברזל. ברזל שאתה רואה שהוא, מה שקורה בזה, שהוא נתפס, לפעמים הוא נתפס חזק והוא לא יוצא. ואז צריך לדפוק עליו, על הפילטר שיצא ממנו. ואני חושב בגלל שזה מאלומיניום, וזה מאלומיניום פשוט. אז מה שקורה זה פשוט או שהוא קצת נשחק, שאתה מכניס, כזה, ואז הוא פשוט נתפס בו כזה, קשה להוציא אותו. זה מכונת ריתוך קטנה כזה ניידת, מחברים אותה לחשמל, קיצור משהו חמוד, גם על זה אני רוצה לדבר בהמשך.